היי בנות, אז היום התחלתי לעשות להראות לכם את כל המוצרים הכי אוהבים עליי ביוטיקייר. חשבתי שקצת, אבל עוד מעט בחופשות ראש השנה או סוכות, אני לא מבטיחה, או סוכות ראש השנה, אני רוצה לעשות קרירה, בערך 3 שבועות, אני רוצה לעשות לכם את הסקירה של זה. אני ממש לא יכולתי לגרור מלא מוצרים. ויש פה מוצרים שבאמת בהתחלה לא אהבתי, אבל אז נקשרתי להם. אז אני אתחיל מהפסמים. יש לי פה כזה דבר חמוד פסמים. אני אוהבת את האפל, בושם אפל הקטן, צבע כחול. הוא עולה, לא בטוח פה, אבל הוא עולה כן, הסכמתי, הוא עולה 7 שקלים. ויש לי גם את הוורוד, אני מתה עליהם. לא יש ריח של דובדבנים ושני. זה יותר מתוק וזה יותר חורף, אוקיי? אני אוהבת את שניהם במיוחד התקופה. אני אוהבת לערבב ביניהם, יש זה טעם ואביב כזה. זה בושם שקניתי מתוך המלצה של חברה שלי. זה בושם עליו, הוא לא סגור, יש לו את הלב החמוד הזה שמדגיש הכל לדעתי. וזה עולה, זה בושם I love you, וזה עולה, לא יודעת. אני מכורה לשתי פסמים שזה קיסמי הקטן ובגריה, אוקיי, אני סגרת את הקיסמי הגדול, הבקבוק, וזה עולה, אני חושבת שאני למצוא לכם מחירים, כי אני רוצה להדיע לכם כמה זה עולה. אני לא יודעת כמה זה עולה, אבל יש פה 8 מילי, זה קצת, אבל היום גם, זה הקיסמי, וזה הגמי, כאילו, תחבק אותי, וזה כאילו, תחבק אותי, תחבק אותי. זה גם 8 מילי, גם, אולי יש פה מחיר. זה, כמו שאמרתי, זה ריח מתוק, וזה ריח סטבי. אני אוהבת לשלב ריחות. כאילו, לא יודעת, כאילו ריחות. ויש עוד כמה שזה אחר, נכון? זה לא עושים בערך. אני אעבור עוד יש לי 3 עדים. היה לי 5 ליפלוס, אבל הם נגמרו, ואחד אמא שלי לקחה, אז מה מתחילים עם העודם? אבל היה שזה עודם 100. כן, דקה, סוף זה. זה. אני אראה לכם איך זה נראה לסדרה שלי. מבליט את היופי. מי שלי. אוקיי, יש לי בושם 96. צבע. שם לדעתי כזה. מין אפרסק פחות. במצלמה זה נראה שונה בגלל התאורה פה. אני באמת מצטערת על התאורה פה. עוד בושם 98. אני לא זוכרת שקניתי אותו באמת. כן, אני כבר ממש אוהבת אותו. זה צבע כזה. ממש כזה חיוור כזה. אני לא אוהבת אותו, אוקיי? אני אוהבת לטשטש אותו פשוט. אני לא אוהבת אותו, אני אוהבת לטשטש אותו. יש משהו שמאוד התחברתי אליו, שזה הערכה הזאת, היא עולה 20 שקלים, 10 שקלים. כאילו, אני הוצאתי בה מלא דברים, כי אני לא אוהבת להחזיר את זה, אבל בכלל זה נראה ככה שם מלא דברים, מלא. אחד מהמוצרים שדי לא אהבתי מהם, בהתחלה הוא היה נחמד, אבל שמתי את הפודרה, כאילו, קצת ממנו שערות, הרבה. אז ככה חפנו את המוצר, אבל בכלל הוא נעים כזה. נעבור לפודרה שלהם, של חברה שלי שתמשה בזה. וואי, היא הרסה את הפודרה. אני נקראת אחר כך, אבל זו פודרה מספר 3 במרקם כתיבתי. היא נראית ככה. עכשיו, אבל משהו לא המליצה עליו שכן אני מליצה את הביטוי. הנה, שמעת אותי. אני מצטער, היא לא שחקת קונים בשבילי, אני שרתי מתוק כמו שלי פעם. היא פשוט ממישה פה כל מיני, אתם יודעים מגישה. אני גם מאוד, אבל מאוד התחברתי לקונסילר הנוזלי העמיד ביותר, אבל אני לא יודעת איך להגיד לכם, אבל הוא לא עמיד בכלל, כאילו, יום אחד הלכתי בצד העיקר, ושתתי קצת מים, וזה כאילו, הכל נזל לי, וכל פעמים שקטנים כזה שלחו, בקיצור, לא עמיד, אבל אם שמים על איזה משהו שכן עמיד, אז סבבה, אני מתה.
בכלל משהו חדש. מסגרה פשוטה זהו, ושוב, זה מספר 8. אני לא יודעת מאחרים על הדברים הראשונים. מוצר שבהתחלה לא רציתי לעשות את החברה שלי המליצה לי עליו, והפתעתי לטובה, זה רעי גל ריסים. אני עכשיו לגל ריסים. אני אראה לכם את ההבדל, הוא ממש טוב. תסתכלו. רואים את ההבדל? זה אני 3 שקל וכמה אגורות. ומשהו שהורדתי את המדבקה, כלים שעמים כזה בבית, פשוט לקחתי וקילפתי את המדבקה. זה הפרוטקט, הוא עולה 5.5, אני די זוכרת את זה. אני לא עברתי אותו, אבל אני אוהבת אותו ואני הולכת איתו עוד מוצר. וזהו. כי אני הולכת לומר קניתי את התיק המושלם הזה. וקניתי גם את זה. אלה דברים בדיוק. היה לי עוד משהו, אני פתחתי פה עוד משהו קטן. אני לא יודעת אותו, היה לי... יום אחד פשוט באתי מהמחרת שמביאה לי מתנה כזאת קטנה, כאילו עם כל הייתי ממחיית לכם את זה מאוד. אני מזלת אותה, היא פשוט התפחתה, היא עזבה. אני הבאתי כזה צמיד חמוד כזה, ממש יפה, אוקיי? ממש יפה. והצמיד הזה הולך להיות מועמד להכחלה. אוי, גיליתי לכם מה הולך להיות, אופסי. אוקיי, זה כבר דבר שמביתי עשיתי קצת, אבל מה צריכים לעשות גררה בסקירה לגבי זה. ועוד מעט אני הולכת לעשות סרטון מהמוצרים שלא אהבתי. אבל בקיצור, אולי בדיוק זוכרים זיופים, אבל כן. אפילו שזה סקירה, אפילו שזה מוצרים שאני אוהבת בדיוק. אני חייבת לעלות, אפילו שאין לי הרבה מוצרים, אני קניתי לפני כמה ימים סליפלוס של שפתיים עם צבע ממש פולט, ולא אהבתי אותו. אני שילמתי אותו לשפתיים. אני אראה לכם איך הוא נראה. תסתכלו מה הצבע של הליבלוס, מה הצבע שלי. אז ממש, אבל ממש, זה פשוט מבליט את החניניות. במיוחד אם עצר אותי עם אודם 100, אופס, נצטרך לי פה אודם, שנייה. עם אודם 100, אני ממש מצטערת, הייתי פשוט חייבת להראות לכם. כמובן שיש לי אודם 100, אני לא אוהבת להראות לכם אותם, אבל יש לי מלא אודמים. אבל אני 4 ליבלוס, פשוט להקרא אותם. לקרוא אותם, כי אני הבאתי לה, כי בכל זאת לא השתמשתי בהם, אבל יש 2 אודמים שהיא לא יודעת איפה הם, פשוט הם פיתו לי, פוף, נעלמו. אבל לא צריך לעשות מכאן בבית, אז זה מגיעות איפור שלי. כן, יש לי מגיעות איפור, אני ממש רוצה להראות לכם. לא, אני פשוט לא יכולה, כי המצלמה שלי... ועוד מצלמה ליום הולדת. ככה אני יכולה להראות לכם סרטונים, לעשות ולוגים. וזהו, ומוצרים שממש, אבל ממש. זה לא מוצרים של חסות נגריחה. ממרשת מספר 125. אני אראה לכם נכנסו לקראת פשוט 125, אבל אתם לא יודעת, זה מוצרים. אבל אני לא יודעת לעשות גרירה, כי אני צריכה מכיס. זה ש... כאילו, לא, חופשים כבר עזר, זה של הבייבי ספר שנגמר. אז כל מי שרוצה סרטון הזה, ילדות ורוצות בייב, יש להם אחים קטנים או אחיות קטנות, הם רוצים בייבי סרטון של שנה, לסוכות, כל חג. אני רוב פנויה, אם אני אתן לכם גם, אני ממש צריכה עבודה בזמן האחרון, כי אני חייבת לחסוך כסף משלי, כי אני הולכת לקנות מוצרים חדשים. אני הולכת לעשות חגישה, ואני הולכת למצוא למקום ממש מיוחד, אני הולכת לקנות המון מוצרים בוויקטוריה סיקרט. אז אני אשמח אם בנות, אני גם רוצה לפרט הטלפון שלי למטה, אני יכולה להגיד את זה עכשיו גם, זה 050-23-88, למחוק את זה, delete you, 050-23-86-668. זה המספר שלי לבייביסיטר, כשתתקשרו אליי, או שתשלחו לי הודעה בוואטסאפ, או אפילו תשלחו לי הודעה, כי אני פשוט צריכה לדעת את זה. אז אני אקבע איתכם פגישה, אני אתאם איתכם זמנים, אני פשוט חייבת למצוא עבודה בזמן הקרוב. אני יכולה להתחיל אפילו מהיום, אני יכולה אפילו לעשות בייביסיטר הימים האחרונים, כי אין לי מה לעשות. אין לי מה לעשות. אז אוהבת,
לא ראיתי שזה סרטון ארוך, אבל מכיוון שהייתי צפו עד כה לא